שלום לכולם, אני יוחאי גולד מפורסט בית השקעות. זה אנחנו, פורסט זה בית השקעות פשוט. כל מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים בישראל. אני אדבר בפרזנטציה הזאת כמה פעמים על משמעת, משמעת למשקיע. אנחנו בית השקעות ממושמע, זה אומר שאנחנו מאוד חושבים על מה אנחנו לא יודעים, חוץ ממה שאנחנו לא מתביישים להגיד, אנחנו לא יודעים. אנחנו בית השקעות שחושב שהיתרון התחרותי שלו הוא מחקר. זה אומר בשבילנו מחקר ברמת המיקרו, זה אומר להיפגש עם החברות, לבדוק את החברות. באופן כללי אנחנו לא מתייחסים מאוד ברצינות, אני אדבר על זה כמה פעמים, לשוק ההון, אלא לנכסי הבסיס, לחברה שיש למטה בסופו של דבר. זה גם נכון לגבי אג"ח, זה גם נכון לגבי מניות. זה אומר שאם קנינו אג"ח בתפיסה שלנו, נתנו הלוואה, ואם קנינו מניות, הפכנו לשותפים. והמחקר שלנו ממוקד בשאלה הזאת. קצת על 2018, ב-2018 ירד גשם, נרטבת כעוגן אם היית בלי מטריה, נרטבת גם אם היית עם מטריה, אבל הרבה פחות. אני נתתי כאן כמה דוגמאות, פשוט די הכל ירד, בין מעט, תל אביב 35, עד הרבה, התחום של הסמול קאפ ירד יפה, אבל גם מדדי האג"ח ירדו בצורה יפה. בסך הכל שנה של תיקון, תיקון מסוים, תיקון קטן, שהיא לדעתנו עבור המשקיע ועבור בתי ההשקעות המקצועיים, שנה מאוד פרודקטיבית, אפשר להסיק ממנה הרבה מסקנות, ונדבר עליה. קודם כל, האשמים לירידה. בעצם היו שני טריגרים גדולים ב-2018. קודם כל, אגרות חוב של חברות אמריקאיות שנסחרות בארץ, אני אדבר על זה אחר כך יותר לעומק. אלה היו אוסף גדול של הנפקות, סכומים מאוד גדולים, וסיוע זה הגיע לסביבות 30 מיליארד שקל, זה לא שווה כבר ככה, אבל זה הפך לתחום בתוך שוק ההון הישראלי. זה לעולם לא היה צריך להיות, אבל זה היה. ובעצם ב-2018 ראינו את ההתפתחות הטבעית של הדבר הזה, כי זה תמיד היה היילד, אבל זה לא נסחר כהיילד. עכשיו זה היילד. דבר שני, שוק האג"ח והמניות בארצות הברית היה תיקן באופן משמעותי והשפיע על ישראל. מה שכל כך מעניין במשבר הזה, שזה משבר קטן, לא משבר משמעותי, זה שבארץ הירידות לא נבעו מבעיה כלכלית, אלא מעניינים של שוק ההון. ואלה המשברים הכי מעניינים מבחינת המשקיע. כשיש באמת משבר, אם נחזור למשבר אמיתי שהיה בארץ, נאמר 2003, האינתיפאדה השנייה, הסכנה היא סכנה כלכלית וצריך להיות מאוד מאוד זהירים. כשהמשבר נובע משוק ההון, כלומר, ממשהו שאנשים חושבים, לא מבעיה בנכסי הבסיס, זה הרבה פעמים הזדמנות יותר מאשר סכנה. אז מה אפשר להסיק קודם כל מ-2018, ולמה אנחנו חושבים שהיא שנה כל כך פרודקטיבית לעתיד? אפשר לעשות שני דברים. קודם כל, מסקנות אישיות לכל אחד לגבי עצמו כמשקיע, ומסקנות לעתיד לגבי ניהול השקעות. אז מה אני מדבר? קודם כל, זה בעיניי הדבר הכי חשוב. בכל תחום של שוק ההון, הצורה שמלמדים היום פיננסים באקדמיה, זה מלא מלא נוסחאות, נוסחאות מתמטיות, וזה נותן לך איזו הרגשה כאילו יש תשובה אחת נכונה לכל סיטואציה. זה לחלוטין לא נכון. צריך לזכור שכלכלה עדיין נמצאת במדעי החברה, לא במדעים המדויקים. התשובה הנכונה היא תשובה לך. אין אותה תשובה לכל אחד. כל משקיע צריך לשאול את עצמו מה נכון לגביו. וכאן יש לך הזדמנות טובה לבדוק את עצמך, במיוחד בדצמבר 2018, שהיה חודש מאוד מאוד תנודתי. תשאל את עצמך מה עשית. אם נבהלת, תקן את הרמת הסיכון שלך, אתה בסיכון גבוה מדי. אתה לא בנוי
למה שקורה, כי מכיוון שמה שקרה בדצמבר יכול לקרות מחר. זה לא משהו מיוחד, זה בסך הכל פאניקה של שוק ההון. זה קורה ככה וזה נעלם ככה, אי אפשר לצפות את זה. אם אתה ראית שנבעלת ומחרת, תעשה התאמה לתיק שלך, תהיה פחות מסוכן. וההפך, אם ראית שאתה רואה את זה כהזדמנות, אתה בנוי לסיכון ותגדיל. כי בסופו של דבר, לאורך זמן, הסיכון ייתן תשואה. הכי חשוב להיות קונסיסטנטים. יש המון אסטרטגיות רווחיות בשוק ההון, כל עוד אתה יכול לשמור עליהם ולא להיוועל באמצע. זה לא נדיר שכל העליות וכל הירידות בשוק קורות בשבועיים. לכן אתה חייב להיות בתוך איזשהו מרכיב השקעה שנכון לגביך ואתה יכול לעמוד בתנודתיות ולא להיוועל באמצע. מי שמחר והמון מחרו באמצע דצמבר, פספס את השבועיים אחר כך, רוב הסיכויים שבשוק האג"ח הוא איבד תשואה של כמה שנים. זה לא צורה נכונה לנהל השקעות, יש יועצים, תתייעצו, תעשו את הדבר הנכון עבורכם. זה הדבר השני הכי חשוב, אמרתי משמעת, אני אחזור על זה כמה פעמים, לא ניתן לתזמן את השוק. השוק, למרות שאני עושה את כל הקריירה שלי בשוק ההון, אני לא מתייחס יותר מדי ברצינות לשוק ההון, כי שוק ההון הוא בסך הכל אוסף של דעות. ודעות משתנות מהר. דעות משתנות לכאן או לכאן, והשוק יכול לנוע לכאן או לכאן. מה שלא משתנה מהר זה הכלכלה, הבסיס הכלכלי. אבל לא ניתן לתזמן, לא ניתן לדעת, אין לכם אינפורמציה, אתם לא יודעים מה אחרים חושבים, אל תנסו להיכנס ולצאת. זה תמיד מפתיע. בינואר 2018 השוק היה בשיא האופטימיות. זה לא, ואופ, ראינו שנה שהפכה לשנה פסימית. אי אפשר לדעת את זה. מי שאומר לכם שהוא יודע את זה, תבדקו את ההיסטוריה שלו. הוא אמור להיות איש מאוד עשיר, ואתם צריכים גם לראות את אותו מבצע את זה. עכשיו, הנקודה השלישית היא המסקנה האופרטיבית של העובדה שאתה לא יכול לצפות את השוק, וזה לשמור על רמה נכונה של נזילות. זה נכון יותר לגביי מאשר לגביכם, מכיוון שאנחנו לא חושבים שאנחנו יודעים לתזמן, אנחנו לא יודעים בדיוק מתי לקנות ומתי למכור, אנחנו אוהבים לקנות לתוך משברים באופן הדרגתי. זה אומר שאתה צריך להגיע ברמה נכונה של נזילות. אתה לא צריך להניח שתדע למכור לפני ופתאום יהיה לך כסף. ההפך, הרבה פעמים אותם גופים שחשבו ככה נתקעו במשבר בחוסר נזילות, היו צריכים למכור בכל מחיר. לכן אתה צריך תמיד להיות נזיל ברמה הנכונה שתאפשר לך, בסדר, נגיד שאתה באמת חושב שיש כאן הזדמנות, אבל צריך שיהיה לך כסף. העניין הזה של לשמור רמה נכונה של נזילות היא הכרחי, זה דבר סופר הכרחי למקצועיות שלך, במיוחד ביחס לכלים כמו קרנות נאמנות או דברים שהם כלים שנזילות יומית, כלומר בן אדם יכול לצאת כל יום, וזה בסופו של דבר יעשה הבדל מאוד מאוד גדול איך אנשים ייצאו מהמשבר הזה, אם היה להם כסף לקנות או לא. שלישי, מסקנה שלישית, זה שיעור יקר באנגלית. החברות האלה שהגיעו לישראל, הם לא הנפיקו בגלל הציונות לעולם. יש כאן תמונה של העלייה לחניתה, לא עלו לחניתה. הם באו הנה בכיוון שהם קיבלו תשואות באופן משמעותי יותר נמוכות ממה שהם קיבלו בארצות הברית. איך קרה דבר כזה בכלל? קרה דבר כזה, מכיוון שבשוק ההון, רוב הטעויות שאתם תראו הן לא טעויות של טיפשות, אלא טעויות של יהירות. כלומר, היה איכשהו הרגשה ששוק ההון הישראלי יודע, ועובדתית זה המשתמע ממי שקנה דבר כזה, יודע להעריך נדלן אמריקאי יותר טוב מוול סטריט. למרות שאני בתחילת הפרשה הזאת נסעתי לניו יורק, הייתי במקרה ונפגשתי, למרות שיש קרנות בארצות הברית, שזה כל מה שהן עושות, נותנות הלוואות מזנין לנדלן, עושות את זה בכל הקריירה, כמו שאני עושה את כל הקריירה כאן. בשוק ההון הישראלי החליטו שאנחנו, יש לנו איזשהו עדיפות, ואנחנו איכשהו יודעים יותר טוב. עוד פעם, זה לא טיפשות, זה יהירות,
יש הרבה תחומים כאלה, הרבה תחומים שבו אתה בא, מדבר על, באופן מאוד בטוח על משהו שאתה לא מבין בו כלום, וממשיך. בשוק ההון מה שיפה זה שיש לזה תוצאות. זה לא סתם דיברת, אם קנית יש לזה תוצאות, ואפשר לראות שלא ידעת על מה אתה מדבר. מה שקרה ב-2018 שאוסרה המסכה, כלומר החברות האלה לא בהכרח כולן הפשיטו את הרגל, אבל הן תמיד היו הייל, ועכשיו הן נסחרות כהייל. אז יש ממזר בשוק ההון הישראלי, הוא לא, עולם לא היה צריך להיות, אבל הוא כאן, צריך להתייחס אליו עכשיו. אלמנט גדול של חברות הייל אמריקאיות שנסחרות בארץ, וזה ילך ויתגלגל. אני יכול להגיד לכם שאנחנו עשינו הרבה מאוד מאמץ לבדוק אם אנחנו יכולים להגיע לאיזושהי מסקנה. עד עכשיו אין לנו תשובה לזה. ברור שכרגע אתה מקבל פיצוי על הסיכון, אבל כל זה קרה ב-2018, בדיוק ערב שזה היה שיא האופטימיות סביב החברות האלה, וזה ימשיך להיות אפקט שישפיע, אבל האפקט הגדול כבר קרה, מכיוון שברור שלא כולם יפשטו את הרגל, לכן בסך הכל אין לי תשובה חד משמעית אם יש כאן הזדמנויות או לא, אבל כנראה שיש. לא אומר שאני עוד זה שידע להינצל את זה. והדבר האחרון, מסקנה חשובה מאוד, זול עדיף על יקר, בדרך כלל אנשים נכנסים למצב רוח רע אחרי ירידות. אנחנו, ואני מאוד מציע לכם, להיות, לחשוב הפוך, יותר טוב לקנות בזול מאשר לקנות ביוקר, אוקיי? אתה קונה בסך הכל אותו נכס, אם קנית אגח או מניה, ואתה קונה אותה עכשיו יותר בזול, זה יותר טוב למשקיע שזה מתאים לו. כלומר, לא משקיע שמנסה לנחש מה יהיה עוד חודש, אלא למשקיע לטווח ארוך שמסתכל על הנכס הזה כנכס בסיס. המצב רוח שלנו בתחילת 2018 היה רע מאוד, כי לא ראינו מה אפשר לקנות. עכשיו, המצב המשקיע השתפר, אתם יכולים לקנות במחירים יותר טוב, יותר אטרקטיביים מלפני שנה, וזה מבלי שהיה בעצם איזושהי מהפכה כלכלית, כלומר איזושהי בעיה כלכלית בארץ. עוד פעם אני מדבר על ישראל, יש בעולם קרו כל מיני דברים, בישראל אין משבר כלכלי, ולכן זה בסך הכל מצב המשקיע השתפר עכשיו לקראת 2019. אז מה אנחנו רואים? לקראת 2019 הסביבה יותר ידידותית למשקיע, עוד פעם, משקיע שמתאים לו שוק ההון, אוקיי? לא מישהו שמסתכל 3 חודשים. המרווחים עלו, המכפילים של המניות זולים יותר, וההיילדס, שתמיד היו היילדס, נסחרים עכשיו כהיילדס, אוקיי? זה בסדר. כלומר, בסך הכל, הפחד החזיר איזשהו היגיון לשוק, היה איזשהו הנחה שהתבטאה ב-2017, ששוק ההון רק עולה, אם נכנסים כאן, כן, אפשר לראות מתמטיקה, שזה פשוט לא הגיוני, זה לא נכון. צריך איזשהו צפי סביר משוק ההון, אין דבר כזה, רק עליות ובלי תמורתיות, ולכן השוק עכשיו רציונלי יותר, הגיוני יותר, טוב יותר למשקיע נכון, לטווח ארוך, ואנחנו אחרי הרבה מאוד שנים שדיברנו כאן בצורה מאוד מאוד פסימית, הייתי כאן כל שנה, הרבה יותר אופטימי לגבי העתיד. לא הרבה, אבל יותר אופטימיים. יש עוד סיבות. החולשה הנוכחית בשוק ההון נובעת בין היתר מהמשך יציאה של כסף מהשוק, בעיקר מקרנות הנאמנות. יש יציאה של כסף, עוד פעם, השקעה שאתה עושה בגלל שהבעיה היא בשוק ההון, זה מעניין. חברות צריכות להמשיך לגייס, חברה עכשיו באה לשוק ההון, היא מגייסת בתשואה שנותנים לה. התשואות עכשיו של אותן חברות יותר אטרקטיביות, במיוחד אם אתה בבת אחת צריך כמה מאות מיליוני שקלים, בהחלט אנחנו רואים תשואות יותר נחמדות בהנפקות חדשות, ובסוף עדיין המצב בארץ, כרגע עוד פעם אני מדבר מתוך פגישות עם עשרות חברות בשנה, הוא לא רע, לא יעזור, כתוב, ככה, ככה, הוא לא רע, אבל יש סימני אזהרה, קודם כל הריבית עדיין נמוכה מדי. מי שחושב שהנגידים בעולם, יש איזו אליטה אנושית, שיש להם איזו יכולת
לרכב על הכלכלה ולהתאים את הריבית בצורה סימלס כזאת לסיכונים, אשראי וטוב, אשראי וטוב לו. כל הראיות מראות שזה פשוט לא נכון. אף נגיד ברחבי העולם לא הצליח להתאים את הריביות בצורה הנכונה. ואנחנו לפחות חושבים שבישראל הריבית עדיין נמוכה מדי באופן בסיסי, מכיוון שבישראל יש לחצים אינפלציוניים, יש כל מיני סיבות שהם לא התבטאו בשנים האחרונות, אבל באופן בסיסי יש לחצים אינפלציוניים בארץ, וכנראה שהריבית תרכב אחרי המציאות, לא לפני המציאות. מה שקרה בארץ ובכל העולם, זה ניפח את מחירי הנדלן. אם אתם שואלים איפה יכול לבוא משבר ריאלי, זה בהחלט משם. הכסף הזול דחף, וזה בכל העולם, אנשים לנדלן, כמו שאנשים חשבו ששוק ההון יכול לעלות, בנדלן זה עוד יותר נפוץ הגישה הזאת, האמירה הזאת, מחירי הנדלן רק עולים, היא נפוצה, אין לה קשר למציאות, זה לא נכון, אפשר לבדוק את זה לאורך שנים, אבל אנשים מאמינים לזה, עד שהם נוכחים אחרת. והדבר האחרון, בשנים האחרונות הצמיחה הישראלית היא לא צמיחה בריאה, היא מוטת צריכה. יש הרבה מה להגיד על המדיניות הממשלה שלא עודדה צריכה בת קיימה אלא טווח קצר. כל אלה הם סימני עזרה. בהחלט, אני לא רואה משבר בטווח הקצר, מתי שהוא יהיה משבר כלכלי תמיד יש, אבל אף אחד לא יכול להבטיח בוודאות ש-2019 תהיה טובה. בכל מקרה, גם אם יהיה האטה כלכלית, זה לא בשורה רעה בהכרח למשקיע, כמו שאפשר לעשות תשואות רעות מאוד בעת צמיחה כלכלית, 2018 הייתה שנה טובה כלכלית, ההפך, פחד בשוק ההון יוצר בדרך כלל הזדמנויות השקעה, ותגובות קשות של שוק ההון יוצרות הזדמנויות. עוד פעם, אם אתה מגיע עם רמת נזילות מספקת אליהם, בכל מקרה, הבסיס של הכלכלה הישראלית הוא טוב. כלומר, אם יהיה שינויים גדולים בשוק ההון, הבסיס משתנה לאט. ולפחות בטווח הנראה לעין, אנחנו רואים בסיס טוב. אז מה עושים? קודם כל, שומרים על משמעת. מה זה אומר? זה אומר לא להתייחס ברצינות מדי לשוק. כשאתם קונים עגבנייה, אתם רוצים לקנות עגבנייה טובה, לא כל כך אכפת לכם איפה אתם קונים, אם השוק היה ככה או ככה. הנכס הבסיס בשוק ההון הוא החברות. משמעת זה תמיד להסתכל על החברות. מה המצב שלהם? לא מה אנשים בשוק ההון. בשוק ההון הדעות משתנות מהר, להישאר עם העיניים על הכלכלה. וזה אומר לבדוק את הפרמטרים הבסיסיים של מה שאתה משקיע בהם. זה דברים קשים כמו שאתה מפרס דוחות כספיים, אבל גם דברים רכים, כלומר פגישות בחברות, לראות אם יש שינוי ברגולציה, לראות אם יש שינוי בסביבה העסקית, דברים כאלה. ולא לנסות לנחש את השוק, לא לנסות לראות האם הוא יעלה או לא, זה פחות או יותר הדרך הבטוחה להפסיד. כלומר, אני מבטיח לכם, אני, אולי כאן יש מישהו שיודע לנחש את השווקים. אני עד היום, כבר 20 שנה בשוק ההון, לא נפגשתי עם אף אחד שיודע את זה. זה לא באמת אינפורמציה שניתן לעבוד איתה לאורך זמן. שמרו את המבט על הכלכלה. ותעשו את הדבר שהוא נכון עבורכם. כלומר, זה נורא נחמד להגיד שמניות נותנות את התשואה הכי טובה לאורך זמן, זה כנראה נכון, אבל האם זה כלי נכון בשבילכם או לא, אתם יודעים את התשובה. מה שבטוח, מניות הולכות להיות תנודתיות. אותו דבר על אג"ח. אג"ח מחם קצר אולי לא תנודתי, אבל זה נע עד לרמות של אג"ח שהוא תנודתי כמעט כמו מניות. מה נכון עבורכם? אתם יודעים את התשובה, אבל זו התשובה מאוד מאוד חשובה בשבילכם, כי אתם צריכים לבחור אסטרטגיית השקעות שאתם יכולים להישאר איתה לאורך זמן, ולא לנסות להאמין שאתם יכולים לצאת ולהיכנס באמצע. אז זה הסיכום. אנחנו רואים כרגע לא כסף על הרצפה, זה לא 2009 וזה לא 2012, אבל חזרנו לשוק נורמלי באגרות חוב הקונצרניות הישראליות, שזה בשורות נהדרות. זה אומר שאני מאוד אוהב את השוק האגרות חוב הישראליות. הוא היה מנופח,
עכשיו הוא ברמה סבירה, לא על הרצפה, אבל בהחלט רמה סבירה, אפשר לחיות שם טוב, אפשר לעשות שם תשואות יפות, נהדר. יש הזדמנויות למשקיע הסבלני והממושמע. מה זה סבלני? סבלני זה אומר שאם קבעת על עצמך מחיר, תקנה רק בו, אל תנת... יכול שהוא לאף לא יגיע, אבל המשמעות של ניתוח כלכלי הוא אחרי הניתוח לקבוע מחיר, ולהתחיל לקנות רק כשהמחיר מגיע לשם, ולהיות מוכנים לזה שזה לא יגיע. והרמת הסיכון הנכונה עבורך, זה נכון גם לכם, זה נכון גם לגביי, כשאני מציע איזשהו כלי, לשמור שהכלי הזה באמת יהיה ככה. כלומר, אם אני, לדוגמה, יש לי קרן אג"ח, היא צריכה להיות יחסית סולידית, היא לא צריכה להיות קרן היילד מחופשת, שקרה הרבה פעמים, וזה חשוב מאוד. אז זה מה שיש לי להגיד לכם. תודה.